כחלק מפרשת ניצבים, החלק הסופי, החלק האחרון של פרשת ניצבים, זו בעצם פרשייה בפני עצמה, שהמפרשים, הרמב"ן ועוד קוראים לה פרשת התשובה. איזה מקבץ של פסוקים שעוסק בנושא התשובה, הברכות, יסודות, איזה שהם הערות, מבטים, כיווני חשיבה בסוגיית התשובה. וזה לא במקרה, כמו שאמרנו, נופל לפני ראש השנה, זמן התשובה. התורה, הפרשה מכינה אותנו, יוצרת איזה שהם התעוררויות, מחשבות, כיוונים בנושא התשובה, איך שווים בתשובה, מה זו תשובה בכלל, מתוך מה צריך לשוב בתשובה, איך תשובה נראית, המון בירורים בנושא התשובה. חשבתי קצת להיכנס לתוך הנושא הזה, דבר בעיתו מה טוב. אז קודם כל, בתחילת פרק למד, פסוק א', אומרת התורה, והיה כי יבואו עליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה אשר נתתי לפניך. זה המשך לפרשה הקודמת, פרשת כי תבוא, ששם הוזכרו באריכות, כמו שראינו בפרשת השבוע הקודמת, ברכה וכללה, תוכחות והבטחות לטובה. פה בפרשה שלנו, כהמשך ישיר לזה, אומרת התורה, והיה כי יבואו עליך כל הדברים האלה, כלומר אחרי שיבואו הברכה והכללה אל הטוב ולמוטב, אשר נתתי לפניך, ואז והשבותי לבביך בכל הגויים אשר ידחך השם אלוהיך שמה, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו, ככל אשר אנוכי מצווך היום, אתה ובניך בכל לבבך ובכל נפשך. אנחנו רואים שהתורה פותחת את ההתייחסות לנושא התשובה כהמשך לתוכחות, כהמשך לברכה והכללה, לעזרות הקשות שהוזהרנו עליהם בפרשה הקודמת, ואם וכאשר התקיימו. מתוך זה עם ישראל שב בתשובה, והיה כי יבואו אליך כל הדברים האלה, ואז ושבת עד השם אלוהיך, כלומר התשובה ברובד המינימלי שלה, הראשוני ביותר, הבסיסי ביותר, תשובה מתוך איסורים, תשובה מתוך תוכחות, תשובה מתוך איזשהו הכרח, המציאות בוערת, החיים לא מצליחים לעבוד כמו שצריך, יש צרות, איסורים, מחלות, פורענויות, המון תוכחות כמו שראינו בפרשה הקודמת, ומתוכם, והיה כי יבואו עליך, דברים פוקדים את האדם הפרטי ואת עם ישראל, ואז יש התעוררות לתשובה, כלומר ברובד הכי אלמנטרי של התשובה, על מה אנחנו מדברים? לא תשובה מתוך אהבה, לא תשובה מתוך התלהבות, לא תשובה מתוך הזדהות ורצון והתנדבות לב, תשובה מתוך לחץ, תשובה מתוך איסורים, תשובה מתוך תוכחות. לכאורה היינו אומרים, זו לא תשובה, זה סתם פחדנות, זו איזושהי, לי פה מישהו מתקשר, שזה לא קשור לעניין, זה לחץ, זה איזושהי אינסטינקטיביות כזאת, כמו שנמצאת בעולם החי, נטייה טבעית להגן על עצמו, אז גם האדם רואה איסורים באים, והוא ממהר לשוב בתשובה. אבל התורה לא רואה את זה ככה, ואומרת שגם תשובה מתוך איסורים, מתוך צרות, היא נקראת תשובה. ראינו את זה גם במקום אחר, בצר לך ומצאוך כל הרעות האלה, ושבת עד השם אלוהיך, תשובה מתוך צרות נקראת תשובה. ובאמת הדבר הזה צריך בירור. למה תשובה מתוך צרות היא נקראת תשובה? לכאורה זה סתם איזה חשבון כדאי, זה איזושהי, נקרא לזה, התנהלות קיומית, טבעית של האדם להגן על עצמו, לשמור על עצמו, הוא לא רוצה שיבוא עליו איסורים וצרות, אז הוא שב בתשובה. איך אנחנו קוראים לזה תשובה? ושבת עד השם אלוהיך? זו התשובה שאנחנו מצפים לה, מדברים עליה. לכאורה זה סתם מסכנות של האדם. הוא שב בתשובה מתוך לחץ, מתוך שאי אפשר אחרת. זה הכרח, זה אין ברירה כזה. אף על פי כן התורה קוראת לזה תשובה, למה? כי באמת התורה יוצאת מתוך נקודת הנחה שבתוך כל אדם יהיה איזה שיהיה, יש רצון לפעמים גלוי ולפעמים יותר נסתר ולפעמים מאוד מאוד נסתר, רצון להיות טוב. האלוקים עשה את האדם ישר, אומר שלמה המלך, כלומר יש בתוך הטבע האנושי משהו מובנה כזה
איזה רצון, איזשהו חשק, איזשהו דחף כזה פנימי של האדם לרצות להיות טוב. האדם לא רוצה להיות רשע ולא רוצה לעוות את החיים שלו, האדם לא רוצה לרמות ולגנוב ולשקר. זה נכון שלפעמים החיים, החברה, המצוקות גוררות אותו לשם, והוא מיישר קו עם הנורמות הנמוכות האלה, אבל בעומק הטבע האנושי יש רצון מאוד קמאי, מאוד בסיסי של להיות טוב, עם תקווה להיות טוב, רצון להשתפר, רצון לשוב בתשובה. כיוון שיש באדם רצון טבעי לשוב בתשובה, אז גם כשאנחנו רואים שהתשובה באה מתוך איזה שהם טריגרים חיצוניים של פחד, של איסורים, של צרות, של מחלות וכו', אנחנו אומרים, זה היה רק המעורר, זה היה מדרבן. האדם בעומק רוצה לשוב בתשובה, רק קשה לו. הוא צריך איזה דחיפה חיצונית, הוא צריך איזה מקל שיעורר אותו, שיוציא לפועל את אותו טבע שכל הזמן נמצא בו. למשל, למה הדבר דומה? לאיזה אדם שהוא רוצה לקום בבוקר. הוא רוצה לקום בבוקר, לעבודה, לתפילה, להתחיל את היום מוקדם. אבל יום אחרי יום הוא קם בשעה 10, 11, כל פעם הוא שם שעון מעורר, זה לא מצליח, זה לא הולך. נעשה את כל הדרכים שבעולם. עד שיום אחד הוא בא לחבר שלו ואומר לו, תשמע, אני ניסיתי כבר את הכל, לא הצלחתי לקום בזמן, לא, זה גדול עליי. אני מבקש ממך, שאתה רואה אותי בבוקר ישן, קח חבית של מים, שפוך עליי. אם זה לא עוזר, תן לי מכות, תצליף פי עד שאני מתעורר. ואז באמת החבר מנסה להעיר אותו בדרכים קונבנציונליות, זה לא הולך, שופך עליו, מכה אותו, מרביץ לו, ההוא פצעים, חבורות, צרחות, אבל קם. איך נגדיר עכשיו את הקימה הזאת של הבן אדם? זה קימה מתוך אילוץ, מתוך לחץ, מתוך פחד, מתוך אין ברירה? או שנגיד ככה, זה נכון שבסוף מה שעורר אותו זה היה איסורים, המכות, זה אי אפשר להתווכח, זה עובדות, זה מצולם. אבל בעומק העניין הוא קצת רצה את המכות האלה. הוא זה שהביא עליו את החבר הזה, הוא יכל להגיד, בוא תיתן לי לישון ככה, זהו, אין מה לעשות, אני מוותר. אבל הוא הבין שהוא באיזשהו מקום זקוק לאיסורים האלה כדי שיזרזו אותו, ידחפו אותו במקום שהוא לא מצליח לזרז ולדחוף את עצמו לבד. אז זה נקרא, הרב קוק קורא לזה באחד המקומות, אונס שיש בו רצון פנימי. כלומר, אני אנוס לדבר, אני מוכרח, אני כפוי, זה האיסורים, זה... אבל בעומק אני רציתי באיזשהו רצון פנימי נסתר את הדבר הזה. עכשיו, לפעמים יש אדם שאפילו אין לו את הרצון הזה לבוא לקרוא לחבר שלו, תעיר אותי. אבל יש לו את הרצון לרצות. כלומר, הוא אומר לעצמו, הלוואי והייתי בן אדם כזה שיש לי כוחות ויכולות להביא על עצמי איסורים כדי לדחוף את עצמי. אז הוא רוצה או לא רוצה? רצון פשוט גלוי אין לו, אבל רצון לרצות יש לו. ולפעמים אפילו אין לו את הרצון לרצות, אבל יש לו רצון לרצות להיות רוצה להתעורר. אם נקלף ונחפש פנימה, תמיד נמצא שם איזשהו גרעין בסיסי של רצון. האדם באשר הוא אדם, זה צלם אלוקים שבאדם, זה ויפח באפיו נשמת חיים. יש פה איזושהי נטייה של תשובה, של תיקון, של שיפור, של תקווה, של רצון להיות אחר. בשביל זה הוא חי. זה מה שנותן לו את האמון ביכולת להמשיך ולהתקיים. אז יוצא שגם שהאיסורים גרמו את התשובה, זה לא רק האיסורים. האיסורים היו המכה בפטיש, היו מה שדחף לזה בפועל. אבל מאחורי הקלעים של האיסורים האלה יש גם רצון, ולכן התורה מקבלת את התשובה הזאת. היה פה בן אדם מאחורי התשובה. זה לא רק בעל חי שהצליפו בו ואז הוא עשה וציית למה שפקדו עליו. זה היסוד ראשון של התשובה. בהמשך התורה מדברת, אחרי, כן, ושבת את השם אלוהיך, אומרת התורה כחלק מהתשובה, ושב השם אלוהיך את שבותך וריחמך ושב וקיבצך מכל העמים אשר יפיצך השם אלוהיך שמה. והתורה מפרטת, אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך השם אלוהיך ומשם ייקחך. כלומר, כחלק מפרשיית התשובה, זה בפסוק ג' וד', התורה מדברת על קיבוץ גלויות פתאום. כלומר, כדי לשוב בתשובה אנחנו צריכים גם את
הנושא הזה, שלכאורה הוא עומד בפני עצמו, של קיבוץ גלויות. אנחנו יודעים שהרבה נביאים מדברים על קיבוץ הגלויות, ולא יידח ממנו נידח, ובאו העובדים מארץ אשור והנידחים מארץ מצרים. וכמה זה חשוב שעם ישראל יחזרו להיות ביחד, זה חשוב. אבל למה זה קשור לתשובה? למה כדי לשוב בתשובה פה, באמצע פרשת התשובה, התורה אומרת חשוב שיהיה קיבוץ גלויות? מה זה קריטי אם אין קיבוץ גלויות? אם היהודי הזה נמצא בפולין, והוא נמצא לא יודע, בתימן, והוא נמצא בהונגריה ובספרד, למה הם לא יכולים לחזור בתשובה בלי קיבוץ גלויות? למה זה כל כך חשוב ללוות את התשובה במהלך של התקבצות והתאחדות מחדש של כל עם ישראל? כי באמת התשובה של עם ישראל זה דבר שהוא קצת מורכב. מצד אחד יש את האדם הפרטי, פלויני, אלמוני, שמעון וראובן, שרוצים לחזור בתשובה. ובמובן הזה כל אחד צריך להוציא מעצמו את המקסימום כדי לחזור בתשובה. אבל יש עוד מימד. הצד השני אומר שכדי לחזור בתשובה לא מספיק לך להיות מול ריבונו של העולם ולרצות הכי הרבה לחזור בתשובה. אתה חייב עוד פרטנרים, עוד אנשים שיהיו איתך בתהליך התשובה, ובאמת בעומק העניין אתה חייב את כל עם ישראל כדי לחזור בתשובה שלמה. בלי כל עם ישראל, בלי קיבוץ גלויות, בלי ההתאחדות של כל החלקים, כל השבטים, כל המיליונים של עם ישראל ביחד, לא תיתכן התשובה גם ליחיד. אני צדיק ואני רוצה לחזור בתשובה ואני מכה על חטא בראש השנה ויום הכיפורים ובידוי ואשמנו בגדנו. אם עם ישראל לא נמצא כולו ביחד, תדע לך שהתשובה שלך חסרה, פגומה. זו לא תשובה שלמה. למה באמת? כי ריבונו של עולם בכוונה אינדס את הטבע האנושי של כל אחד מעם ישראל, שלעולם אדם פרטי לא יוכל להשיג את כל השלמות, לא רק את כל השלמות שבעולם, את כל השלמות שלו. כלומר, אם אני רוצה לדוגמה לעבוד על מידת הסבלנות שלי, אני, אביחי, רוצה לעבוד על מידת הסבלנות שלי, אני לא אצליח לבד. זה לא ילך לבד. ואפילו אם יהיו איתי כמה וכמה אנשים, זה לא לגמרי יצליח. אני צריך את כל עם ישראל, עם כל ה-60 ריבוע דעות, וכל אחד ראש ממשלה, ואני צריך את כל האינטריגות והלחצים והטמפרמנט כביכול התוהו ובוהו והחיים שנוצרים כתוצאה מהביחד הזה של כל עם ישראל. רק המציאות הזאת והחיכוך שלי עם המציאות הזאת יאפשר לי לעבוד על מידת הסבלנות שלי. אבל זה לא יכול לקרות אף פעם. זה נכון, לכן התשובה במובן הזה היא... אז לאט לאט אנחנו לוקחים אחריות על הנושא הזה. אתה סותר את המקום שבה עומד צדיקים. אז בגלל זה אמרתי לא תשובה שלמה. נכון, אנחנו יכולים לחזור בתשובה עד איפה שאנחנו מסוגלים, אבל צריך לדעת, תשובה טהורה, מקורית, שלמה, שמגיעה עד השם אלוהיך, כלומר עד השיא הפסגה, זה רק שעם ישראל כולו יהיה ביחד. זה לא יקרה. אז איך מתחילים עם זה? אז במקום להגיד זה לא יקרה, אפשר גם להסתכל על הצד השני. איך לאט לאט מתחילים את התנועה לעבר שם. ככל שאנחנו יותר חיים ביחד, חס וחלילה לא מפרידים בתוך המשפחה, לא מפרידים בתוך הקהילה, לא מפרידים בתוך הבתי כנסת, לא מפרידים בתוך היישוב והעיר והאומה, ולא יוצרים שתי מדינות, חיים ביחד, ויש את החיכוך הזה, היומיומי, זה מאפשר לכל יחיד ויחיד לתקן את עצמו. מה זה פילוג? פילוג צריך לדעת, אדם חושב, אני אתפלג ממנו. זה מה שקצת... זה המעצור מספר אחד התשובה. יש לך פלגים, בתי ספר אשכנזים, בתי ספר ספרדים, יש גם בזה אין שלמות. מסכים איתך, כל עוד יש נתקים והפרדה מוחלטת, אני לא מדבר, מותר שכל בן אדם יחיה בבית שלו, כן? בסדר, השאלה, האם זה גורם לך לשכוח, להתעלם מהזולת? או שבסוף אתה מבין שיש פה ביחד, שכולם חייבים אותו. אדם, אני מסכים, אז מה את אומרת? שיש לנו עוד מה לחזור בתשובה? אני מסכים. בדיוק בשביל זה אנחנו לומדים את זה, כדי לחזור בתשובה, נכון? זו המטרה, זה ראש השנה, ככה שווים בתשובה. צריך לדעת, קיבוץ גלויות. מסכים, יש לנו מה לעבוד בנושא הזה. אני הייתי הרבה מריבות עם הבת שלי על זה, הילדים שלה לומדים בית ספר אשכנזי. קצת ספרדיה, למה? גלה לך משהו, כל עם ישראל רב על הנושא הזה, כבר כמעט 70 שנה. זאת אומרת, יש איזו מחשבה מוטעת, שככל שאנחנו נפריד כוחות, ככל שנפצל, ככל שכל אחד
יחיה תחת גפנו ותחת תאנתו, יהיה לי יותר קל להיות צדיק, יותר קל לשוב בתשובה. זאת אומרת, אם אני אקים לעצמי נניח איזו חממה דתית כזאת סטרילית לחלוטין, אני אתעלם לחלוטין, אתנתק לגמרי מכל אלה שמסביב שמנסים להפריע ולמנוע דרך הפוליטיקה, המשפט וכו' וכו', אז אני אוכל להתקדם מבחינה רוחנית ולהיות צדיק וקדוש ונביא וזה. אומרת התורה בדיוק הפוך. אם אתה מתפצל, ככל שאתה מתרחק יותר מחלקים, יותר מאיברים בעם ישראל, תדע לך, אתה בעצמך תוקע את עצמך מלחזור בתשובה. אין מה לעשות, זה גוף אחד. משל למה הדבר דומה? באיזושהי יד, נניח בגוף, בסדר? שתגיד, נמאסתי כבר מהגוף הזה. הגוף הזה כל הזמן לוקח אותי למקומות אחרים, הוא הולך לשם, אני חייבת ללכת איתו. הגוף הזה לפעמים כואב לו, ואז אני גם מרגישה את הכאב. הגוף הזה עושה שטויות, ואז אני מקבלת מכות. אין לי כוח לגוף הזה, אני רוצה להתנתק. אז היא נדמה לה שכאילו היא הולכת לאיזה חופש, לאיזה לבד. לבד זה מאוד נחמד, אבל בסוף מה קורה לאיבר שמתנתק מהגוף? הוא נרקב, לא נשאר בכלום, הוא מת. אותו דבר פרי שחי על העץ ומפריע לו, מה זה הצפיפות הזאת וכולם ביחד תן לבד. אז הוא נופל מהעץ, מפריד את עצמו למוות. ככה עם ישראל. אותו דבר בדיוק. אין לנו ברירה, זה גזירת גורל, לא בשביל אחרים, זה בשבילנו. אנחנו לא נוכל לחזור בתשובה כל עוד לא יהיה קיבוץ גלויות. יש לנו אחריות להביא לפה את כל היהודים מכל העולם, להתקבץ ביחד. אין ברירה, הקדוש ברוך הוא עוזר לנו מזה, בדבר הזה, עוזר לנו מאוד מאוד מאוד. ושב השם אליך את שבוך וקיבצך מכל העמים, עם ילדיך, בקצה השמיים, ושם יקבצך השם אלוהיך. הוא עוזר, הוא מדביק, הוא מחבר משפחות אחרי אלפי שנים של גלויות, מכל פזורות, כל קצוות הארץ, כולם הולכים וכל בנייך נקבצו אלייך, אבל עדיין יש לנו המון המון מה לעשות בדבר הזה. קודם כל לשמור את הקיבוץ גלויות, רואים בתקופה האחרונה שזה לא דבר מובן מאליו, אפשר חס וחלילה להרוס אותו, וב' לחזק את זה, לתחזק את זה, לצרף על זה עוד ועוד כוחות מעם ישראל, אם לא, תשובה תקועה. צריך לדעת, אין ברירה. חייב קבוצה, ציבור, עם ישראל, והעמך כולם צדיקים. כלומר, ברגע שהיחיד קשור לה והעמך, לעם, אז יש צדיקות. אם לא, לא. המשך הפרשה, לא רק קיבוץ גלויות, והביאך השם אלוהיך, פסוק A, אל הארץ אשר ירשו אבותיך, וירישת, ויטיבך, וירבך מאבותיך. כלומר, קיבוץ גלויות, תיאורטית אפשר לעשות גם באוגנדה. לקבץ לשם את כל היהודים, בפולין לפני השואה היו כמעט 4 מיליון יהודים. זה כמות אדירה, בארצות הברית היום יש קרוב ל6 מיליון, 7 מיליון יהודים. לכאורה היינו אומרים, העיקר שהוא ביחד, כל עם ישראל, ואז יש את ההפריה הדדית, וכל אחד משלים את החיסרון של הזולת, ולומדים ומקבלים ומושפעים ומשפיעים אחד על השני, וזה מספיק. לא נכון אומרת התורה, צריך שהקיבוץ הזה יהיה דווקא בארץ הקודש וארץ ישראל, מי כעמך ישראל גוי אחד, איפה? בארץ. רק בארץ ישראל. למה זה חשוב להגיע לארץ ישראל? כי באמת המקום היחיד בעולם שיכול לעזור לנו להוציא לפועל, להצמיח, לגלות את כל שיעור הקומה הרוחני שלנו, את כל הפוטנציאל ואת כל העושר האדיר של התשובה והקדושה שלנו, זה רק פה. יש משהו באדמה הזאת, קשה מאוד לתפוס את זה, דיברנו על זה אם אתם זוכרים שיעורים קודמים, גם בפרשת שלח לך במרגלים ועוד, יש משהו בחול, באדמה, בבוץ, בשטח, באוויר הזה של ארץ ישראל, כשיהודי נמצא פה, דורך על האדמה הזאת, חי בה, נושם את האוויר של ארץ ישראל, הוא מקבל מוטיבציות רוחניות הרבה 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 יותר גבוהות מאשר בשאר קצוות הארץ. יש אווירה דארץ ישראל מחכימה. זה אוויר שנושמים אותו, מקבלים שיר רוח, מקבלים נבואה, מקבלים רוח הקודש, מקבלים תורה וקדושה ומציאות את התורה דבר השם בירושלים. וכל עוד עם ישראל לא נמצא בארץ ישראל, התשובה שלו תהיה תקועה. הוא יצליח איכשהו לגרד איזה פיסות, חתיכות רוחניות מוגבלות, איפשהו זה ייתקע. הוא לא יצליח. פה ארץ ישראל יש אדמה של קודש. אוכלים פירות של ארץ ישראל, אוכלים דגן של ארץ ישראל, מקבלים קדושה. כל הזמן מקבלים קדושה.
לכן מאוד מאוד חשוב לחזור לארץ ישראל, זה מטע החיים שלנו. אם תיקח עץ, אני לא יודע מה, קלמנטינות, תיטע אותו על קרקע של ענבים או של משהו אחר, אז זה העץ הכי טוב בעולם. בסדר? הכל מאוחד בו, כל הענפים, כל העלים, כל הפירות. אבל הוא לא יצמח, כי זה לא קרקע החיים שלו, זה לא המקום הטבעי שלו. לא יעזור. צריך להחזיר את עם ישראל גם לאדמתו. ולא מספיק רק להיות, מה שנקרא, על איזושהי טריטוריה, חתיכת פיסת ארץ מארץ ישראל, צריך את כל שטחי ארץ ישראל. למה? כי כל חלקה בארץ ישראל היא מכוונת, היא מתאימה להצמיח כוחות רוחניים אחרים. אנחנו יודעים שבפרשת מסעי, אז התורה מחלקת את ארץ ישראל לשבטים, גם בספר יהושע, כל שבט מקבל על פי הגורל נחלה. נניח, אנחנו פה בקדימה, באיזה נחלה אנחנו נמצאים? נחלת אפרים. זה הנחלה. ירושלים זה נחלת יהודה ובנימין, וכל מקום בארץ זה נחלת דן, זה גוש דן וכו' וכו'. אז מה זה אומר לנו בעצם? שכדי שכל עם ישראל, עם כל ריבוי הפנים והגוונים והשבטים, יוציאו את עצמם לפועל, את התשובה שלהם, את כל העולם הרוחני המיוחד לכל שבט ושבט, חייב לשתול אותו בטריטוריה, בחלקת האדמה המיוחדת לו. וגם כל יהודי ויהודי יש לו דלת אמות בארץ ישראל. זה שאנחנו הגענו לפה לקדימה, כל אחד איפה שהוא נמצא, אז זה נדמה לנו מקרה כתוצאה של נסיבות בחיים ואירועים וכל מיני התרחשויות כאילו אקראיות כאלה. באמת זה לא ככה. זה שאתה הגעת למקום הזה, כנראה שריבונו של עולם יודע שנשמתך זה המקום הכי טוב. ורק פה אתה תצליח להשלים את התיקון שלך והייעוד והשליחות ולהוציא את כל כישרונותיך לפועל. ולכן אם חס וחלילה יש שטחים מארץ ישראל שלא נמצאים אצל עם ישראל, זה אומר שכוחות חיים רוחניים, תשובה, עכשיו לא מצליחה להתממש. משהו חסום, אנחנו מנסים ומנסים וזה לא הולך, זה תקוע. זו נקודה שלישית. נקודה רביעית, ומל השם אלוהיך, פסוק ו', את לבבך ואת לבב זרעך, לאהבה את השם אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך למען חייך. כלומר, ברית מילה. מל השם אלוהיך את לבבך ואת לבב זרעך, שלב רביעי בתשובה, לא רק מתוך ייסורים ולא רק אחדות ולא רק ארץ ישראל, אלא גם ברית שהקדוש ברוך הוא קוראת עם עם ישראל. מה זה ברית? למה עושים ברית מילה? התורה נקראת ברית. ברית פירושה, שבת היא גם ברית, נכון? עוד ברית. לוחות הברית. בכלל, אחרי המבול יש ברית. הקדוש ברוך הוא, יש הרבה בריתות. גם פרשת שבוע, ניצבים, תחילת הפרשה הזאת, כן, את הברית הזאת ואת העלה הזאת, אתם ניצבים עם כולכם, לעוברך בברית השם אלוהיך. נכון, זה קשור לסוף הפרשה, וזה גם נמשך לפרשה שלנו. ברית, פירושה, אומר הרב קוק, קשר שהוא כל כך חזק, כל כך ודאי, כל כך טבעי, עד כדי כך שכבר אין אפשרות להתנגד או לחיות בצורה שהיא סותרת את אותו הקשר. יש לנו בחיים הרבה דרגות של קשר. אם אני עכשיו, לא יודע מה, עולה לאוטובוס ואומר לנהג בוקר טוב, יש בינינו איזה קשר מסוים. אין מחויבות, אחרי שרתי מאוטובוס, אני לא קשור אליו, גם באוטובוס עצמו אני לא קשור אליו, חוץ מלשמוע למה שהוא אומר וכו'. אם אני עכשיו, לא יודע מה, יש לי איזה חבר ואנחנו פותחים עסק ביחד, יש קשר, יש דבק יותר חזק, יש מחויבות, היא יותר מקיפה, תחומים בחיים ונושאים בחיים. אבל עדיין הקשר הזה זה לא ברית, אפשר להפסיק את זה. והלאה והלאה, אבל כשנוצר קשר של ברית, זה קשר שבעצם אומר מחויבות מלאה. כמו ברית נישואין או ברית מילה. מה זה ברית מילה? לוקחים תינוק, בן 8 ימים, הוא לא מבין כלום, לא שואלים אותו, הוא לא נמצא במקום של, רגע, תן לי לחשוב, לשקול את האפשרויות, האופציה, בסדר, אני רוצה. לא, זה לא המקום. אנחנו אומרים לו, אתה מוכרח, אתה חייב, זה הטבע שלך, כופים עליך, כשהוא יגדל, הוא יגלה שיש לו ברית מילה. כלומר, הוא יגלה שלמפרע הוא כבר היה קשור עוד מגיל 8 ימים. בעצם מה זה ברית? זה קשר ברמה כזאת שכבר אין אפשרות
להפר, אין אפשרות לחשוב אחרת. קשר בא להינתק. קשר בא להינתק, בדיוק. בדרך כלל בעבר היו כורתים ברית עם דם, כדי להראות שכאילו אנחנו כבר אחד בקשר דמי. כלומר, השיא של התשובה זה להגיע לדרגה כזאת, השיא של התשובה זה להגיע לדרגה כזאת, שלא רק שבת בתשובה, לא רק שאתה עושה את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, אתה מקיים את המצוות, ואתה אדם טהור וישר ומוסרי וצדיק, אלא הגעת לרמת הזדהות ודבקות כזאת עם הערכים של התורה והמצוות, שכבר אין לך אפשרות לחיות אחרת. זה שיא של בחירה. כלומר, הבחירה היא כל כך גדולה שהיא הביאה את עצמה למצב של אנטי בחירה. אני בוחר לא להיות בוחר, אני בוחר להיות כל כך מחויב לדבר שכבר אין לי בחירה. לדוגמה, יש אנשים, אם אני אגיד על איזה בן אדם, תראה, הבן אדם הזה בן אדם נחמד, אבל תדע לך, לפעמים, אם מעצבנים אותו, הוא יכול להיות רוצח. אמרתי עליו מחמאה, שבח, מילה טובה, הוגנות. אבל אם אני אגיד על בן אדם אחר, בן אדם הזה, תדע לך, גם אם יעצבנו אותו, אני לא יודע מה יעשו לו, לרצוח בחיים הוא לא יכול. זה מחמאה. רגע, אבל לכאורה, הגבלתי אותו. ההוא יכול לרצוח, נכון? והוא לא רוצח. ההוא לא יכול לרצוח, אין לו בחירה. אבל האי בחירה הזאת היא באה כתוצאה מעמל ובחירה והתאמצות אדירה שהייתה לו להביא את עצמו למצב כזה שהוא לא יכול לרצוח. כן, או להבדיל נגיד את זה על ריבונו של עולם. ריבונו של עולם יכול להיות אכזר? ריבונו של עולם יכול להיות רע? הוא לא יכול. למה? הקדוש ברוך הוא מוגבל? הכל יכול. הקדוש ברוך הוא לא יכול הכל? תשובה כן. הטוב המוחלט, יש דברים שחלק מהטוב גורמים לו שהוא לא מסוגל לעשות רע. זה שיא התשובה. הוא לא מעוניין. יש לנו, הוא לא מעוניין, לא רק שהוא לא מעוניין, מתוך בחירה, הוא לא יכול. זה כל כך טוב שהוא לא יכול. כמו שקראנו בפרשת כי תצא, נכון? כי תראה את שור אחיך או את ציון נידחים, נכון? והתעלמת והשב תשיבם לאחיך, ואז התורה בסוף הוסיפה עוד 3 מילים. לא תוכל להתעלם. זה לא תוכל להתעלם. אומרים בעלי המוסר שאדם צריך לבנות בעצמו רגישות כל כך גדולה לממון הזולת, שכשהוא יראה איזה חמור, איזה סמלת אחיו, איזה משהו ששייך לחבר שלו, לא רק שיגיד לעצמו, רגע, תראה, כתוב בהלכה שאני צריך לעשות השבת הביתה, טוב, אז אני אקח. יצרה אומר לי, אין לי כוח, עזוב, את הזמן הזה, אבל כתוב בהלכה, אז אני אעשה את זה. לא. אתה צריך להגיע למצב כזה, שהאינסטינקט הנפשי שלך אומר לך, אני לא יכול להתעלם. כמו שלעצמך לא היית מתעלם אם היית רואה את החמור שלך מתרוצץ בחוץ. ואותו דבר אנחנו צריכים להגיע עם כל המצוות. כל תרי"ג המצוות להגיע לדרגה כזאת שאני לא יכול לעשות אחרת. יש לנו מצוות שכבר התחלנו עם זה, לדוגמה יש אנשים שלא מסוגלים לשקר. פלא כזה, זה ממש, זו דרגה שאדם הביא את עצמו על ידי עמל והשתדלו במאמץ מאוד גדול. או שזה טבעי אצלו. הוא טבעי, אבל הטבעי הזה הרבה פעמים הוא בא כתוצאה מחינוך מאוד גדול. חינוך של המשפחה, אווירה שהוא גדל בה, או עמל שהוא הרגיל את עצמו לאט לאט. אז זה מדרגה מאוד מאוד טובה של בן אדם, זה טהרה. יש אדם לא מסוגל לשמוע לשון הרע. חפץ חיים מסופר שפעם אחת הוא נסע בעגלה, ואז פתאום הוא שומע איזה מישהו מתחיל שם, כרכרות כאלה, אז הוא נוסע, יושבים צמודים אחד לשני, הוא שומע איזה מישהו מתחיל לספר לשון הרע. ואיזה מישהו שכנראה כולם שם הכירו בעגלה. חפץ חיים ישר עלה מעקש לעגלה, וכאילו בא לקפוץ. אז ישר תפסו אותו, כאילו שהוא לא יקפוץ. אז אמרו לו מה קרה. אז הוא אמר, 60 שנה לא שמעתי לשון הרע. ועכשיו אתה רוצה להכשיל אותי, אני קופץ. לא מעניין, תקלו, ייפול, ישרד, ייפגע, ייפצע, לא יודע מה, לא יכול. לא יהיה מסוגל. שיזרוק את האור שמדבר. לא, זאת אומרת, מה המשמעות של הדבר? זה האדם שמבחינתו לשמוע לשון הרע, זה כמו לרצוח. הרבה פעמים פוגשים את זה בחלומות. אדם חולם איזה חלום, ואז הוא מגיע לאיזה נקודה מסוימת, שבחלום הוא כאילו אמור לעשות איזה עוולה מאוד גדולה, פשע, שזה בחקר החלומות של פרויד. הוא כותב שהנקודה הזאת שהאדם מגיע למקום שהוא לא מסוגל לעשות את אותו פשע, הוא בעצמו מאיר את עצמו. האינסטינקט שבו, הטבע שבו, הגוף שלו,
מעיר אותו מהחלום, אומר לו, אתה לא מסוגל להמשיך לשם, זה לא יכול להיות, אתה לא שם. וזה טבע, זה ברית, ברית מילה. אין אפשרות לילד שעושים לו ברית מילה, אין חזרה משם. אנחנו צריכים להגיע לאט לאט עם התורה. יש תחומים, כמו שאמרנו, שאנחנו כבר שמה. יש אנשים שלא יכולים לגנוב, ברוך השם. יש אנשים שלא מסוגלים לרמות. יש כל מיני תחומים בחיים שהגענו כבר לרמה של ברית. יש מדרש מאוד יפה שאומר לעתיד לבוא, אם אדם ירצה לקטוף עגבנייה בשבת. הוא יבוא ילך בשדה, יראה עגבנייה עסיסית כזאת, יבוא לקטוף אותה, סליחה. אז כתוב שהעגבנייה תצעק לו שבת! שבת. כן, אז אם זה עגבנייה אשכנזייה, יצא שייבס כזה. מה המדרש הזה אומר? אז מסבירים בעלי החסידות, שזה בדיוק הדברים שאמרנו. בעולם שלנו, כשאדם רואה עגבנייה יפה בשבת, אז יש עכשיו איזה דיסוננס בצורה נפש. היצר, הרצונות, נקרא לזה, התאוותניים, אומרים לו, תיקח, תאכל. אבל השכל, ידיעת ההלכה, לא יודע מה, אומרים לו, אסור לקטוף בשבת, אולי זה גם גזל. אז הוא נמצא במלחמה כזאת. גם לא בשבת, יש שאלה כזאת. אבל לעתיד לבוא, התורה והשבת יהפכו להיות כל כך ספוגים וטבועים בתוך הבשר והדם שלנו, שהאינסטינקט הפשוט של האדם, כמו שהוא בורח מהאש, בסדר? כאילו האש צועקת עליו, מבריחה אותו, אותו דבר, העבירה תרחיק אותו. זה הטבע שלנו. זה יחזור להיות ככה, זה ברית מילה. וזה מהלך מאוד מאוד עליון, מאוד גבוה של התשובה, אנחנו צריכים להגיע לשם. זה קשור מאוד דרך אגב לראש השנה, כי בראש השנה אנחנו תוקעים בשופר, והתקיעת שופר היא זכר להילו של יצחק, עקדת יצחק. מה היה בעקדת יצחק? אז מסביר המדרש שחלק מעקדת יצחק, או נאמר אחד מהשלבים של העקדה היה שאברהם ויצחק הולכים שניהם יחדיו. יצחק כבר מבין שהוא הולך להיות הסל לעולם, הקורבן. ובשלב מסוים כתוב שאברהם לוקח את המאכלת וכו' לשחוט את יצחק בנו, ואז המדרש מספר שיצחק פונה לאברהם ואומר לו, לא, זה לא הולך ככה, לא מספיק שאתה שם אותי על המזבח והולך לשחוט אותי, אני רוצה שתעקוד אותי. תעקוד אותי, ולכן אנחנו קוראים לזה עקדת יצחק. זה הזיכרון לדורות. זכור לנו זכות העקדה, כן? כל יום אנחנו קוראים פרשת. מה היה בעקדה הזאת? זה אותו רגע שאנחנו מדברים עליו. שיצחק, כאילו לכאורה כבר היה אפשר לשחוט, אבל יצחק אומר, רגע, תעצרו את הכל. לא, אני רוצה שתעקוד אותי. למה? לעקוד זה בעצם לקחת את יצחק, הפוך, כאילו להשכיב אותו על הבטן, לקחת את הרגליים, את הידיים, לקשור אותם אחד לשני, הוא כזה מקופל לגמרי הפוך כזה, כן? וככה הוא מונח על המזבח, והקברם הולך לשחוט אותו. זה העקדה. זה משהו מאוד קשה, מאוד אכזרי. ויצחק מבקש את זה. למה? אומר המדרש שיצחק אמר, אני מפחד. אני יודע שיש לי איזה שהם צדדים אולי בגוף שהם קצת אינסטינקטיביים, שהם יכולים אולי לזוז, להתנגד מאליהם, בלי שיש לי שליטה עליהם. הגוף רואה סכין, מאכלת, אז היה פעם, ראו שאנשים שרצו להתאבד, אז ראו שרגע לפני שהם התאבדו, אז הם ניסו לעצור את עצמם. זה גם יש לזה השפעות לגבי ההלכה, אם להגדיר בן אדם מתאבד כמתאבד, יש לזה משהו בתוך טבע שכאילו מנסה לעצור בכל אופן לשמור על החיים. שמעתי פעם שזה מה שאנחנו עושים למעשה, אנחנו רוקדים את השמאל. תפילין, נכון מאוד. נכון מאוד. אז מה יצחק אומר? אני רוצה להיות כל כולי מסור למצווה הזאת. אני מפחד שאני טיפה יזוז, ואז תיפגם השחיטה. כי זה כמו איזה קורבן, אולי תהיה שריטה פתאום, אני אעשה בעלמות. אז אתה רואה, זה מה שיצחק. מה יצחק אומר לנו? יצחק אומר, אתה צריך להביא את עצמך למקום שאין בחירה. זה שיא הבחירה, זה שיא החופש, זה שיא האהבה, שאתה כל כך אוהב עד שאתה משועבד. זה כמו שהאדם הוא כל כך אוהב את אשתו, שהוא לא מוכן לחשוב על שום אפשרות של אישה אחרת. מאיפה זה בא לו? רגע, למה אתה מגביל את עצמך? תהיה חופשי, תהיה פתוח. תבחר. לא, אני בוחר לא לבחור.
ואותו דבר עם עוד ועוד נושאים בחיים, ככל שאנחנו מגיעים למקום כזה של מעל השם אלוהיך את לבבך, מחויבות טוטלית. קוראים לזה גם, דרך אגב, בקורות אחרים, קוראים לזה תמימות. איך? תמימות. מה זה תמים? תמים זה שאתה כל כך מסור לדבר, שלא נכנסות לך בראש בכלל אופציות אחרות. אין אלטרנטיבה, אין משהו אחר. רואים אצל ילדים, הרבה פעמים רואים את התמימות הזאת. תיקח ילד, שים אותו לשחק בשטיח עם איזה משחק שהוא אוהב, ותנסה לדבר איתו. הוא לא איתך, אין עם מי לדבר. תגיד לו, הוא עייף, וזהו במשחק. כל כולו בתוך הדבר הזה עכשיו. או שהוא בוכה. כשהוא בוכה, כל כולו עם הבכי. הוא תמים. אבל כשאדם גודל קצת, נכנסת איזושהי ערמומיות כזאת. כאילו השכל מכניס לאדם מחשבה שאל תהיה מחויב לגמרי, לא כדאי. תשאיר תמיד אופציות. תראה, זה לא טוב להתמסר, זה תמימות, זה נאיביות. אתה סוגר לעצמך את כל האפשרויות. ועקדת יצחק והתורה פה מנסה לקחת אותנו, להחזיר אותנו לתום הילדות, להיות מחויבים, להיות נאמן למשהו. בברית, ברית מילה, ברית נישואין, בריתות. לכרות בריתות עם הקדוש ברוך הוא, ברית זה גימטריה דרך אגב של תר"י, שזה כל המצוות חוץ מאחת. תוסיפו עוד מצוות ברית מילה, היא עצמה, זה תרי"ג. כלומר, את כל התרי"ג מצוות אנחנו צריכים להפוך מרצונות טובים, יוזמות, כשבת, כשרות וכו', לברית. שיביאו לאדם דבר לא כשר לאכול, אז הוא לא יגיד, רגע, בוא נחשוב, זה טוב, אתה יודע מה, אני לא אוכל. הוא לא יהיה מסוגל לאכול, ואם יכניסו את זה לפה, הוא יקיא את הנשמה במקום. היה סיפור על אחד מגדולי ישראל, קראו לו רבי אריאל לייב, בעל ספר קצות החושן. שמעתם על ספר קצות החושן? אחד מגדולי המפרשים על השולחן ערוך, היה גאון גדול לפני 300 שנה. מי שמע על הספר? אז אז בעל קצות החושן, כשהוא היה כבר זקן, מבוגר, אז הוא היה שוכב במיטה, והוא נהיה עיוור כמדומני, והתלמידים שלו וגם בני המשפחה היו עוזרים לו, מביאים לו אוכל, מה שהוא היה צריך וכו'. אז היה יום אחד שהיה מאוד קר, והם באו לשים לו על הרגליים גרביים. הם הדבישו אותו את הגרב, הכילו גרב אחד, הוא התחיל לצעוק, דוקר, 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 ככה צורח ממש וזה. והם לא הבינו מה דוקר שם, בדקו את הגרב. ראו הכל רך, הכל שום דבר. אז הרבה פעם הלבישו לו בעדינות, דוקר, דוקר, הוא התחיל ככה להתפתל על המיטה וזה, והוא בכלל לא רואה כלום. ואז החליפו לרגל השנייה, אמרו לה, שזה משהו ברגל, רגישות, ועוד פעם הוא צוער, דוקר, דוקר, דוקר. ואז אמרו בדיוק, בוא נבדוק מה קורה פה. בדקו את הבגד, ראו איזה שעטנז. בפרשת שבוע כי תצא, כן? לא יהיה לך בגד שעטנז, צמר ופשתי ביחד, שזה איסור מהתורה. הגוף שלו הרגיש שזה נגד הטבע. זה כמו העגבנייה הזאת שצועקת, זה לא יכול להיות, זה ברית מילה. זה בריתך שחתמת בבשרנו. אין אפשרות אחרת. בכל אופן, בהמשך הפרשה הזאת של התשובה, פסוק י"א, התורה מנסה לסרטט לנו איזה שהם קווים לאיך מגיעים למדרגות האלה, איך עולים ומתעלים בדרגות התשובה. אומרת התורה ככה, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, לא נפלאתי ממך ולא רחוקי, לא בשמיים היא, לאמור מי יעלנו על השמיימה ויקחה לנו וישמיענו אותנו ונעשנה, ולא מעבר לים היא, לאמור מי יעבור לנו אל עבר הים ויקחה לנו וישמיענו אותה ונעשנה, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. כלומר, התורה כשהיא מנסה לכוון אותנו לאיך הם מתקדמים במהלך התשובה, היא אומרת 3 דברים. קודם כל, המצווה הזאת, מצוות התשובה אומר הרמב"ן, תדע לך, היא לא נפלאת, היא לא רחוקה, זה לא משהו שהוא קשה מאוד, אבל התורה לא מסתפקת בזה, היא אומרת, לא בשמיים היא לא בשמיים, והיא גם לא מעבר לים. זה שני המושגים שדרכם התורה מחדדת לנו איך הם מתקדמים אל התשובה. אלא קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. מה בעצם אומרת לנו התורה? מה זה לא בשמיים היא ולא מעבר לים?
זה קרוב אליך, זה לא רחוק. קרוב מאוד. אבל למה התורה משתמשת במשלים האלה, לא בשמיים? כי היא אמרה לפני זה, המצווה היא לא נפלאת ולא רחוקה היא. לא קרוב אליך הדבר. לא, אבל התורה לא מסתפקת בזה. היא אומרת, לא מעבר לים, לא בשמיים היא. אז אומרת הגמרא במסכת עירובין, שהתורה פה השתמשה באיזשהו משל נסתר. לא בשמיים היא, אומרת הגמרא, היא לא נמצאת, היא לא מושגת אצל אדם שהוא בבחינת השמיים. אדם שהוא מחזיק את עצמו כמו שמיים, אז באמת המצווה הזאת, התשובה לא נמצאת אצלו. מה זה שמיים? יש אדם שהוא רואה את עצמו מאוד מאוד גבוה, או בשפה שלנו בעל גאווה. לא תימצא בגסי הרוח. אדם שיש לו גאווה של התנשאות, שהוא חושב שהוא רם וניסה יותר מכולם, אז באמת יהיה לו בעיה עם התשובה. למה? כי מה זו גאווה? גאווה זה בעצם איזושהי אמירה של האדם כלפי עצמו, טוב לי באזור הנוחות שלי. טוב לי כמו שאני, טוב לי עם הרגלי החיים שלי, עם הנורמות שלי, אני יודע מה נכון, מה לא נכון, מה האמת, איך צריך לחיות, רוצה להישאר שם, הכל טוב, אל תפריעו לי. זה גאווה. אני יודע, אני מבין, לא צריך להשתנות, אין לי מה ללמוד, אין לי מה להתקדם ולהשתפר כלום. זה גאווה נוראית. ובן אדם שנמצא בעמדה כזאת של גאווה, באמת הוא לא יוכל להתקדם בתשובה. כי כל המהותה של התשובה זה, תחשוב טיפה אחרת. תיפתח למשהו חדש, למרחבים אחרים, לצורות חשיבה, להתבוננות, להסתגלות אחרת, להרגלי חיים אחרים. תשוב, תנוע, תתקדם. תאמין בעצמי, יש בך הרבה יותר ממה שראית עד עכשיו בעצמך. זה לא מעבר לים. לא, סליחה, לא בשמיים. אבל יש גם את הצד השני שלא מעבר לים. מה זה לא מעבר לים? אז אומרת שם הגמרא, לא מעבר לים, לא תימצא אצל הסחרנים. אדם שהוא סוחר, אז התשובה לא תימצא אצלו. מסביר המהר"ל, מה הכוונה? שהתורה היא נגד סחרנות, נגד סחורה? לא. אין בעיה לתורה שאדם יהיה סוחר. הבעיה של התורה זה לא עם המקצוע של הסחורה, אלא עם הנפש הסחרנית. כלומר, אדם שיש לו אישיות כזאת של סוחר. מה זה סוחר? סוחר זה אדם שהוא כל הזמן נמצא בתנועה, בפעילות, אבל תמיד עם החוץ, עם העולם שמסביב. הוא הולך מעבר לים. למה? כי הוא שמע שיש שם סחורה מאוד זולה, אז הוא יקנה אותה ויקור ביוקר. ואחרי זה הוא הולך, קונה פה, מוכר שם, פותח פה איזה חנות, אחרי זה שם, הוא כל הזמן נמצא בהתרחשות, בפעילות, אבל כלפי החוץ. או לשון המהר"ל, סוחר מלשון הולך סחור סחור. כל הזמן באיזושהי תנועתיות כזאת כלפי המרחב. אדם כזה שהוא מתרוצץ, אבל בעולם החיצוני כל הזמן, שם הוא מוצא את התרחשות החיים שלו, שם הוא מרגיש את החוויה, את האקשן, את הריגוש, את הסיפוק, את ההישגים, את האטרקציה. אדם כזה הוא גם כן מנוע מלחזור בתשובה. צריך לדעת, עיקר התשובה זה לשנות את מושג התנועה. במקום תנועה בחוץ, ללכת לשם, לקפוץ לשם, לסחור את עצמי, סחור בכל קצוות הארץ. תשובה זה להתחיל לנוע פנימה. להתחיל ליצור איזשהם חוויות של הליכה, של תזוזה, של שינוי, של מהפכות בתוך הנפש, בתוך האישיות. שההתרחשות והחוויה וכל הפעילות תעבור אל תוך האישיות. שהאדם לא יצטרך ליצור תזוזות בעולם החיצוני כדי להרגיש שהוא עשה חיים, שהוא חווה חוויות, שהוא היה פה וטייל שמה, ורק אז הוא מרגיש את מציאות החיים שלו, כי הוא היה כבר לא יודע מה, מדינות, וראה את כל הנופים שבעולם, וקנה את זה, ורכש שמה, ושכר פה, זה האדם שבעצם מרכז הכובד האישיותי שלו הוא כלפי חוץ. אדם כזה אין לו סיכוי לחזור בתשובה. כי תשובה זה שבת, תשוב לעצמך, תשוב לחייך, תשוב לנשמתך, תשוב לכוחותיך, לאישיותך. תוליד את עצמך מחדש. התשובה היא, אומר הרב קוק, שישוב האדם אל עצמו. אבל אם אדם הוא מזהה את התנועה שלו בחוץ,
אז מבפנים הכל יהיה סטטי, יבש, פסיבי לחלוטין, אין שום תנועה, אין שום חיות, אין כלום. האדם יכול להעביר חיים שלמים שמבחוץ הוא היה כל הזמן באקשן, כל הזמן זזו דברים. חשבון הבן כל הזמן זז, המספרים שם זזו. הבית שהוא גר בו כל הזמן, בנו בו ככה במטבח, החליפו פה מפלסים, שינו, עשו עבר דירות, בשות, אני לא יודע מה עשה. אבל מבפנים הכל נשאר מאוד מאוד נמוך, ילדותי, פרימיטיבי, כמו שהוא היה בגיל 3, ככה הוא מת בגיל 90. קטן, קטנוני, אגואיסט, נהנתן, זה כל מה שמעניין אותו בחיים. אז זה הפך התשובה. קרוב אליך, אליך פנימה, הדבר מאוד, איפה? בפיך ובלבבך, הכל פנימה, הכל נמצא בתוכך, אל תחפש שמה. תסתכל מול המראה, תיקח פנימה, כל התשובה, כל השינויים, הכל בפנים. זה מאוד מעניין, שאנחנו רוצים לתקוע בשופר בראש השנה כדי לשוב בתשובה, מה אנחנו עושים? אנחנו מוציאים אוויר מתוכנו, וזה בעצם, האוויר הזה זה מה שקורה לנו לתשובה. כאילו בעצם אנחנו קוראים לעצמנו לשוב בתשובה, אל עצמנו. זה מהלך התשובה. לא לחפש במרחקים, לא לחפש כל מיני אטרקציות של תשובה. לפעמים אדם חושב, נסע לקבר צדיקים הזה, שם, אני טבול בכל המקוואות שבעולם, אני לא יודע מה, איזה קמאות וסגולות, ואז אני אשוב בתשובה. אני לא נגד הדברים האלה, אפשר ללכת לאן שרוצים. וצריך לדעת שעיקר התשובה זה בפנים, בתוך הלב, במחשבות, ברגשות, ברצונות, במידות, במה מניע אותך בחיים, בכוונות הפנימיות שלך, במעשים הקטנים שלך, בתוך הבית שלך, עם אשתך, עם ילדיך, בינך לבין עצמך. תואר הכוונה והרצון, הרגשות שלך, הדמיונות שלך, החלומות שלך, הכל נמצא בפנים. זו תשובה, לא מעבר לים, לא בשמיים, קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשות. טוב, אז בעזרת השם שנזכה בחודש אלול, לקראת ראש השנה, נחזור לתשובה שלמה, על כל הדרגות, על כל השלבים, שיהיה גם שנה טובה לכולם, וגמר חתימה לכולם.